שהוא כאילו הגיע לבחינה של הקטע. צדיק עמוק כאילו, צדיקים? כן, כן. זה כתוב במפורש, שהכתר נקרא גם בלשון יחידה. יש נפש רוח נשמה חיה יחידה, אז היחידה זה כנגד מידת הכתר. בפשוט יחידה זה השם יחיד בעולם. זה שיביתי השם לנגדי תמיד. אז כל הצדיקים, העבודה שלהם זה להגיע למדרגת הכתר. הבן נוערי כותב שיש מדרגה שנקראת יחידה דיחידה, יש דרגות, בכל דבר יש דרגות. ויחידה דיחידה, אז הבן אומר שלא יזכה לזה רק משיח. ואף צדיק לא זכה לזה. לא אדם הראשון לפני החטא, ולא משה רבנו בהר סיני, כי הצדיק שיזכה ליחידה דיחידה, הוא כבר גואל את העולם. זה מעניין שרבנו אומר בחיי מוהר"ן, זכיתי ליחידה דיחידה. ולכן רבנו אומר, ביני ובין משיח אין חילוק. רק ההבדל בין רבנו לבין משיח, שלמשיח כבר יהיה את הרשות משמיים להאיר את המדרגה, את הבחינה הזאת לכל נשמות ישראל. לרבנו עדיין לא היה רשות כן להאיר את זה, אבל בעלמה ולא בגילוי. זה מה ש... אז רבנו אומר, זה ההבדל ביני לבין משיח, שלא יהיה את הרשות כבר להאיר את זה בכל נשמות ישראל, ולי עדיין את הרשות. והפלא הוא שלזכות ליחידה דיחידה צריך לפני זה להיות במלכות למלכות. יש ספר שנקרא כלך פתחי חוכמה של הרמח"ל, והוא כותב שם דבר נפלא מאוד, שזה סיכום של מה שדיברנו. אז הוא מסביר שם, הוא מסביר מה זה נבואה, מה זה יסוד של נבואה. הוא כותב, הוא אומר שנבואה זה הקדוש ברוך הוא מראה איזה מראה לנביא, והנביא מבין מתוך המראה שכל נסתר, וזה בעצם התגלות הנבואה לנביא. והרמח"ל נותן דוגמה על זה, הוא מביא דוגמה, הוא מביא את זה מספר יחזקאל, שיחזקאל ראה והחיות רצו ושוב. אז הוא מסביר, הרמח"ל מסביר, מה זה החיות רצו ושוב? אז הוא אומר שהוא ראה את הספירות רצות. זאת אומרת, הוא ראה איך ספירת הכתר מהירה בצד אחד, ומהירה במהירות, ואז היא יורדת לחוכמה, מהחוכמה יורדת לבינה, מהבינה יורדת חסד, גבורה, תפארת, וכל ירידה הזו הוא רואה איך האור מתעמם, יורד, עד שהגיע למידת המלכות, והאור הגיע למלכות שבמלכות, סוף המלכות, ונעלם לגמרי. נעלם לגמרי. אומר הרמח"ל, ובאותו רגע ראה הנביא יחזקאל שבמקום שהמלכות דמלכות נעלם האור, מיד הוא התהפך להיות הכתר והתחיל לרוץ לצד השני. זה החיות רצו ושוב. ראה את זה. שבעצם מה הוא ראה? שבמלכות דמלכות זה בעצם הכתר. ולכן המלכות דמלכות, העלמה, ההסתרה, מיד התהפכה להיות הכתר. זה דבר נורא מאוד מה שהרמח"ל אומר. מה שזה אומר, הלכה למעשה לגבינו זה שבהסתרה שבתוך הסתרה יש את הסוד של הכתר העליון. למעשה זה תורה י"ב, חלק שני, איה, מה שרבנו אומר על תורה איה, שרבנו שואל שם את השאלה, איזה אור אלוקי ואיזה חיות אלוקית מהירה בתוך הבתי העבודה זרה והמקומות המתונפים. ככה שרבנו שואל, הוא אומר, מה המהיר שמה? המקומות המתונפים ובתי העבודה זרה זה עומק הכפירה והתאוות, זה המלכות, סוף המלכות שבמלכות. אז הרבנו אומר, מה מאיר שם? בראשית מאמר סתום, הכתר העליון. והוא אומר שרק האדם יתחזק שם ברצונות ולא ייפול בדעתו, מיד יעלה לכתר העליון. ככה הרבנו אומר. וזה סוד הגאולה ממש, זה נקודת הגאולה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.